ברוכים הבאים לאתר פתח תקוואי, השבת אנחנו נמצאים פרשת בלק. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל אל האמורי. אומרים חז"ל את אשר עשה ישראל האמורי, אמר בלק, מה שאני מנסה עם עם ישראל לא ילך. מלחמות הם חזקים, ניצחו בהכל, אני צריך לעשות מלחמה מיוחדת במינה. נזכר את אשר עשה ישראל האמורי. ישראל זה סבא, ישראל זה סבא קדיש על יעקב אבינו. איך יעקב אבינו אמר, בחרבי ובקשתי, אומר התרגום, בצלותי ובבערותי. יעקב אבינו היה לו כוח של תפילה. אמר בלעם, אם אני רוצה להילחם בעם ישראל, אני אביא אדם שהכוח שלו בפה שלו. ומי הוא היה? בלעם. אומרים חז"ל, לא קם נביא בישראל כמשה, בישראל לא קם, אבל באומות העולם קם. ואכן בלק סוחר את שירותיו של בלעם, ומבקש ממנו, ואתה לך נער לי את העם הזה, כי עצום ממני, אולי אוכל נקה בו, ואגרשנו מן הארץ. בלעם שומע את הדברים הללו, ומוכן לצאת. ויקום בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו, הולך על מנת לקלל את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא רואה את זה, מתחיל לכעוס, ויחרף אלוהים כי הולכו, ויתייצב מלאך השם בדרך לשטן לו, והוא רוכב על אתונו. ותרא האתון את מלאך השם ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך. מה עושה? ויח בלעם את האתון, תן לה מכות. אחר מכן ויעמוד מלאך השם במשעול הכרמים, גדר מזה או גדר מזה, האתון ראה את הדבר, ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם. מה עושה בלעם? ויוסף להכותה. עד ויפתח השם את פי האתון. תאמר לבלעם, מה עשיתי לך? כי כיתני זה שלוש רגלים. מה עושה בלעם? משיב לה, כי התעללת בי, לו יש חרב בידי, כי אתה הרגתיך. מי שמתבונן בדבר הזה נפעם. בלעם הרשע, הקדוש ברוך הוא, רואה שאתה הולך לקלל את עם ישראל אחד שלום. אומר בורא העולם, אני אקלקל את התוכניות שלו. אני ארמז לו שאני לא מבסוט מהדרך שהוא הולך. אני אתן לו רמזים. הרמז הראשון, הוא התייצב מלאך השם בדל השטן לו. האתון רואה את המלאך, מתת מן הדרך. מה עושה? תן לה מכות. גדר מזה או גדר מזה, שוב היוסף להכותה. הקדוש ברוך הוא אמר, אני פה יפעיל מנגנון חזק מאוד, דבר שהוא פלא פלאים. אולי בלעם יתעורר מזה. ויפתח השם את פי האתון, האתון מתחילה לדבר. ואיזה עברית, מה עשיתי לך? כי כיתני זה שלוש רגלים. רבותיי, כל בן אדם ששומע את הדבר הזה, תארו לעצמכם, אדם הולך ברחוב, כלב רודף אחריו. תוך כדי שהכלב רודף אחריו, הכלב אומר לו, בוא הנה, בוא הנה. בן אדם היה מת רק מהפחד. בלעם הרשע שומע ורואה שהאתון מדברת איתו. מה התגובה של בלעם? לו יש חרב, אם היה לי חרב הייתי הורג אותך. זה בלעם בלי לב. אין לו התבוננות בכלל. זהו מוסר עבורנו. לפעמים הקדוש ברוך הוא שולח לנו מסרים, שולח לנו רמזים, ובשפה של היום, קדוש ברוך הוא שולח לך פקס. הלכת בדרך, אתה הולך לאיזה מקום, המפתחות נפלו, לא סתם נפלו. תתבונן. למה הם נפלו? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהם? אתה ממהר לעלות במדרגות, והנה הכיס של המעיל נתקע במעקה, זה מעכב אותך. הקדוש ברוך הוא אומר, לאן אתה הולך? תתבונן, תחשוב. אבל יש אנשים לא שמים לב, לא מתבוננים. עקיבא שהיה רועה בקר וצאן, זכה להיות רבי עקיבא בזכות ההתבוננות שלו. יום אחד הוא הולך ורואה באר, ויש שם מים,
והמים יורדים טיפה אחר טיפה על האבן, והוא רואה שהאבן חלולה, יש חור באבן. ורבי עקיבא מתבונן, עקיבא הזה מתבונן, איך זה יכול להיות? מים? דבר רך עושה חור בקשה? אם דבר רך, מים עושים חור בדבר קשה, בדי שהתורה יכולה להיכנס בי, שהתורה היא אש ואני בשר ודם. ומההתבוננות הזו זכה להיות רבי עקיבא. יש קונה עולמו בשעה אחת ויש קונה עולמו בהתבוננות אחת. כל גדולי ישראל היו חיים בהתבוננות. רבי אלה לופיאן, יום אחד עולה במדרגות ונשמטה המדרגה מתחתיו ונפל. מה עושה הרב? מתארגן והמשיך לשבת על המדרגה. אמרו לו, כבוד הרב, על מה אתה יושב? למה אתה לא מתקדם? אומר הרב, אני מתבונן למה זה קרה לי. מה הסיבה שזה קרה לי? זה אדם שנקרא מרד החושבנה, בעל חשבון. חתם סופר עליו שלום, יש לו הלכה, שאם אדם אוכל בשר, כידוע, אדם שאוכל בין בשר, עוף בין בשר, בהמה צריך לחכות 6 שעות. חתם סופר, היה בדעתו לומר, שאם אדם אכל בשר, ואחרי שהוא אכל בשר, הלך לישון 3 שעות, אז כבר אין טעם בפה וכו', סבר הרב לומר שאחרי 3 שעות, הוא ישן וכו', יכול לאכול חלב. וכך הרב, מעשה שהיה, אכל בשר, הלך לישון, אחרי 4 שעות קם, לוקח כוס חלב, ברוך אתה השם שהכל נהיה בדברו, ואיך שגמר את הברכה, הכוס החליקה מן הידיים. אמר הרב, לא סתם החליקה הכוס, כדי לרמז לי שאין הלכה כמותי. כנראה אני טועה בהלכה הזאת, ולכן חזר בו. אחרי בשר, 6 שעות. בן אדם שהיה מחליק לו הכוס, החליק הכוס, כנראה שיד שלי הייתה קצת משומנת, אבל לא אחד כמו החתם סופר. הוא יודע שהעולם הזה חיים מתבוננות. כל דבר אני צריך להתבונן, מה זה מלמד אותי? גמרנו עכשיו פרשת השבוע, פרשת בלק, מה מלמד אותי? גמרתי את השס, גמרתי גמרה, סיימתי מסכת, מה השס מלמד אותי? להיות בהתבוננות. בלעם לא היה בהתבוננות. על זה צועק הנביא, ידע שור חמור, ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו. ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. תוכחת מוסר הגדולה שעמי לא התבונן, שאדם חי בלי התבוננות, זה הדבר הכי קשה. ועל זה אומר שלמה המלך, ונתת לעבדך לב שומע. בריא העולם, שיהיה לי לב שומע להבין, לחיות בהתבוננות, שאני אבין את הרמזים ואת הפקסים שאתה שולח לי. אם אנחנו נחיה בהתבוננות, וכל מאורע ומאורע נפנים ונבין מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, חיים שלנו יראו אחרת, ונזכה לעשות רצונו יתברך, אמן ואמן.